מועדים לשמחה כל בית ישראל. אנחנו נמצאים בימים שבין פסח לשבועות. הימים האלו נקראים ימי ספירת העומר, על שם מנחת העומר שאנחנו מביאים ביום השני של פסח. כפי שנאמר בתורה בפרשת אמור, וידבר השם אל משה לאמור, דבר בני ישראל ואמרת עליהם, כי תבוא אל הארץ אשר אני נותן לכם, וקצרתם את קצירה, והבאתם את עומר ראשית קצירכם אל הכהן, והניף את העומר לפני השם לרצונכם, ממחרת השבת יניפנו הכהן. עניינה של מנחת העומר, מביאים למקדש מנחת שעורים ביום השני של פסח, ועל ידי כך מותר לאכול את כל התבואה החדשה, שגדלה וצמחה בזו השנה. כי לפני הבאת מנחת העומר, כל התבואה יש עליה איסור חדש. המצווה הזאת של מנחת העומר מביאה אותנו למספר שאלות. ראשית, העומר נאמר עליו בפרשת בשלח, זה כלי מדידה, והעומר עשירית היפה. אז מדוע מנחת השעורים נקראת על שם כלי המדידה? למה קוראים לזה מנחת העומר ולא מנחת השעורים? דבר נוסף, הימים שבין פסח לשבועות נקראים ימי ספירת העומר. הרי לא סופרים לעומר, סופרים לקראת קבלת התורה, לשם אנחנו הרי הולכים. אז מדוע הימים נקראים ימי ספירת העומר? ודבר נוסף, נאמר במדרש, מדרש רבה פרשת אמור, והבאתם את עומר התנופה, אמר רבי ברכי, אמר הקדוש ברוך הוא למשה, לך אמור להם לישראל, כשהייתי נותן לכם את המן במדבר, הייתי נותן עומר לכל אחד ואחד מכם. זה הכמות שקיבלנו כל יום במדבר, מהמן, שנאמר עומר לגולגולת. עכשיו שאתם נותנים לי עומר, אין לי אלא עומר אחד מכולכם, ולא עוד, אלא שאינו של חיטים, אלא של שעורים. לפיכך משה מזהיר את ישראל, ואומר להם, והבאתם את עומר קצירכם אל הכהן. והדברים צריכים ביור, כי בורא עולם בעצם יוצר פה הגבלה, בין מנחת העומר, שאנחנו מביאים, ביום שני של פסח, לבין המן, שקיבלנו במדבר יום יום, בשיעור של עומר לגולגולת. והשאלה היא באמת, מה הקשר ביניהם? אז כדי לענות על השאלות האלה, נפתח את הדברים ברשותכם בצורה הבאה. נאמר בכתבי האריזל, עומר בגימטריה יקר, עין מם רש, עומר בגימטריה יקר. כל דבר יקר קשה למצוא, וגם כשמוצאים, לא קל לרכוש אותו. כי זה דבר לא זמין. לכן צריך תכנון והכנה. ראשית למצוא את הדבר היקר, שאותו אנחנו מחפשים, ואחר כך מהי הדרך כדי לזכות ולקנות אותו. עומר, זה דבר מאוד משמעותי. זה לא רק מנחה שמביאים ביום השני של פסח. עומר זה מושג. כי המילה עומר יש לה מספר פירושים בלשון הקודש. עומר, כמו שאמרנו, דבר ראשון זה כלי מדידה. עומר זה גם אחד מלמתת מלאכות שבת. מלאכת מאמר, שאדם אוסף זרדים בשדה, או כל דבר אחר, אם זה רק בגידולי קרקע או גם בדברים אחרים, עובר על איסור מאמר. עומר, יש לזה פירוש שלישי, עוד היבט למילה עומר. שאדם משתמש בדבר שברשותו בצורה אסורה. למשל, אדם לקח מהמלחמה יפה תואר, והוא החליט לא לשאת אותה. אומרת, התורה לא תתאמר בה. שלח אותה הביתה. נאמר, כי ימצא איש גונב נפש מאחיו, מבני ישראל, ויתאמר בו ומחרו. אז הנה לנו, המילה אומר, עם מספר פירושים שונים, וכלל הוא בלשון הקודש. לעולם, שיש מילה עם מספר פירושים, כל הפירושים מצביעים על המהות והמשמעות של המילה.
וההסבר הוא כדי לכמן. עניינו של העומר, ללמד אותנו, אנחנו נולדנו כולנו עם טבע שעניינו לאסוף, לאגור. כל אחד במה שהוא אוהב. אחד אוהב לאסוף ספרים, אחד אוהב לאסוף שיעורים, אחד אוהב לאסוף ממון, אחד אוהב לאסוף רייטים. כל אחד אוהב לאסוף דברים שונים או מספר דברים. זה טבוע בבריאה של כל אחד מאיתנו. מכיוון שזה טבוע בנו, בורא העולם אומר, אני אעזור לכם לאסוף. עוד ועוד, אבל בתנאי אחד. שמדי פעם נדע לעצור ולמדוד אם אנחנו עושים את השימוש הנכון במה שאספנו. אם עושים את השימוש הנכון, אפשר להמשיך הלאה לאסוף. והריקות ילכם ברכה עד בלי די. עד שיבלו שפתותיכם מלומר די. אבל אם אנחנו מודדים את עצמנו ומתברר שמה שאנחנו אוספים לא עושים איתו את השימוש הנכון, או לא אוספים את הדברים הנכונים, אם אנחנו משנים כיוון, נוכל להמשיך הלאה לאסוף. ואם לא, אז אפשר גם לאבד את מה שכבר אספנו. אפשר גם לאבד את מה שאנחנו אוספים, ולא יישאר מזה שום דבר. כי עניינו של העומר, זה לתת יקרות לנו, עם ישראל. להעמיד אותנו בסטנדרט אחר של חיים. והוא לדעת ליהנות בצורה הנכונה. לדעת לאסוף בדרך הנכונה. את מה שאנחנו אוהבים. ואז הברכה היא תהיה עד בלי די. ולכן מעניין, העומר מופיע בתורה פעם נוספת. כי תקצור קצירך בשדך, ושכחת עומר בשדה, לא תשוב לקחתו. זאת אומרת, יש מצוות שכחה, אדם שכח בשדה חיטים, חיטה ששכח, לא חוזר לקחת אותה. כותב על זה רשי, ושכחת עומר בשדה, עומר ולא גדיש, על פי הגמרא. גדיש זה מלשון גדוש. הרבה הרבה, שאדם שוכח הרבה בשדה, את זה יכול לקחת. אבל כשהוא שוכח מעט, עומר זה מידה קצובה, מידה מדודה, לא יותר, לא פחות, על זה אומרת התורה, לא לשוב לקחת את זה. ואם באמת אדם אוסף עוד ועוד ועוד, כמו שהיה במן, שהמידה המתאימה לכל אחד מאיתנו, היא בדיוק עומר לגולגולת, לא יותר ולא פחות, כפי שחזל מלמדים אותנו, וחזל מציינים שהעומר, מי שליקט יותר, היה חולה, היה רעבתן, מי שליקט פחות, היה חולה במאב. זאת הייתה מידה מדויקת, בדיוק, כפי שאומרת הגמרא בעירובין, בדף פי, אז יש את הברכה הגדולה. ולכן, התורה מלמדת אותנו, שמי שליקט יותר מהמידה המתאימה והראויה, מה נאמר על מה שהוא ליקט? וירום תולעים ויבש. אם כך, פילי פלאים. למדנו שעומר זה לא רק כלי מדידה, עומר זה לא רק לאסוף, עומר זה לא רק לעשות שימוש בדבר שיש לנו בצורה לא נכונה, אלא עומר זה מושג שבא ללמד אותנו לחיות בצורה הנכונה. מניפים את העומר, פירוש הדבר, להעמיד את הכלי המדידה הזה מולנו, שנבין, זה מה שבו העולם רוצה, שמדי פעם נמדוד את מעשינו. ולכן, כמה נפלא, נאמר בחזל, על העומר, לא ניתנה התורה, אלא לאוכלי מן שניתן בעומר. אוכלי מן שניתן בעומר. כי התורה היא היקרות הגדולה שיש לנו. על התורה נאמר, במשלי יקריי מפנינים, הם מסבירים חזל יקריי מכהן גדול שנכנס לפני ולפנים. זה יקרות נפלאה, והיקרות הזאת היא ניתנת לנו, אנחנו עם ישראל. נזכה בה אם נדע ליצור את המדידה הנכונה, את האיזונים הנכונים. לכן בכניסתנו לארץ, אנחנו למעשה משתתפים בשתי מצוות. עוסקים ועסוקים בשתי מצוות. מצווה אחת, ברית המילה, כפי שנאמר בספר יהושע, יהושע מל אותנו בכניסתנו לארץ, והמצווה שקדמה, מצוות העומר, לא לאכול מהתבואה החדשה. כי המיוחד במצוות האלו, במצוות המילה, היא יוצרת בנו שלמות פיזית.
ומצוות העומר יוצרת בנו שלמות רוחנית. ולכן, על העומר נאמר לו, זכו ישראל לרשת את הארץ, אלא בזכות העומר, שנאמר, ואתה את בריתי תשמור. הרי הפסוק, ואתה את בריתי תשמור, עוסק בברית מילה, נכון, אבל זה גם עוסק במה? בעומר. ומצווה שיש לה סטטוס של ברית, זאת מצווה שמשפיעה על כל יתר תף ריש י"ב מצוות. ברית זה תף ריש י"ב. שבת היא ברית, כי היא משפיעה על כל המצוות כולם. מילה היא ברית, היא משפיעה על כל עבודת האדם בחייו. העומר היא גם כן ברית. כי זה משפיע על כל עשייה שלנו. אם ידע לעשות הכל באיזונים הנכונים, נזכה ליקרות, נזכה לברכה. לכן ללכת לקבלת התורה, צריך שעין אחת עדיין תהיה מחוברת לעומר. אי אפשר להגיע לקבלת התורה בלי שמבינים את המושג שנקרא עומר. את כלי המדידה הזה, שהוא כה חשוב לנו לחיות חיים מאוזנים. ואז האדם שמח בחלקו שלו, ושמח גם בחלקו של חברו. לכן התורה ניתנה לאוכלי עומר במדבר, למקריבי העומר, מנחת העומר, ולנו היום לסופרי העומר. אם נראה את הדברים באמת בהיבט הזה, ובצורה הזאת, כפי שחזר מבקשים שנלמד, הנזכה בימים האלה, בעבודה הזאת, מכוחה לרשת את הארץ, לברכה, לשמחה, ובורא עולם ימלא את כל מי שלא קיבלנו לתורה, לטובה, ונזכה לכל היקרות שנמצאת בתורה ביום יום שלנו. מועדים לשמחה, חגים וזמנים לששון.